להתקהל בבקשה! כמה שיותר להתקהל! גברתי, נו למה אתה חכה? תתקהלי, נו! סליחה, למה אנחנו אמורים להתקהל? למה אנחנו אמורים להתקהל? זוהי שנת הקהל! שנת המה? הקהל! אני אסביר לך. מנה, תן לי מוזיקה! היי, תדעו רבו! היום! להתקהל רבותיי, להתקהל! להתקהל! סליחה, מה דרך המהירה ביותר לכנס הקהל בבית המקדש? דרך שערי חולדה, ישר ימינה מצטקים בכינות. תתקהלי בבקשה. סליחה, חכו רגע. אולי אני בעצם לבוא איתכם, גם אני צריך להיות שם. בזמן בית המקדש נהגו בני ישראל לערוך אחת ל7 שנים מפגן אחדות לקבלת עול מלכות שמיים בנוכחות עם ישראל, שזה עתה סיים את מצוות העלייה לרגל מחג הסוכות. מקור מנהג זה ציווי התורה, ככתוב: מקץ 7 שנים הקהל את העם, האנשים והנשים ואתה וגרך אשר בשעריך, למען ישמעו, למען ילמדו ויראו את השם אלוקיכם ושמרו לעשות את כל דברי התורה. טקס ההקהל בבית המקדש היה נפתח בתרועת חצוצרות על ידי הכהנים. על במה מיוחדת וגבוהה היה ניצב לו מלך ישראל ומקריא בקול רם קטעים נבחרים מהתורה, המעוררים את ליבם של היהודים להמשיך ללמוד תורה ולקיים מצוות וללכת בדרך. המלך היה מסביר ומבאר את משמעות הפסוקים שקרא, כדי שכל העם יבין טוב מאוד את מה שנאמר בכתובים. זה הסיפור. עכשיו? רגע, זה. הפוך, תסביר מה זה. השנה חשוב. השנה חשוב להתקהל, אפילו יותר מפעם. כמה קרע יש בתוכנו. השנה הזו שנת הקהל, לכן אנחנו חייבים לחזק את השורות ופשוט להתקהל. אז מה עושים? נורא פשוט. בכל התכנסות, במשפחה, בעבודה, בכל מקום שהוא. צריך להזכיר שזו שנת הקהל, לספר איזה רעיון יהודי ולתת צדקה, זה הכל. מה שאתה יודעת כל זה? מהרבי מלובביץ'. וואלה. הוא ביקש מאיתנו לעשות את זה בכל שנת הקהל. אללה עודד, אתה תותח. תותח! אז בבקשה חברים, אנחנו מתחילים את כינוס הקהל. יש למישהו לומר דבר תורה? משהו שרוצה להגיד משהו?